מה, רות? למה את חמוצה היום? שום דבר. הכל בסדר. בטוח? מעולה, מדהים, תותים. היא כועסת כי כל פעם בראש השנה רק אתה מקבל הזדמנות לטבול בדבש. תגידו, אתם רציניים? לא אכפת לי אם תטבלו איתי יחד. בואו גם. הלוואי. מילא בני, הוא בננה, זה עוד הולך עם דבש. אבל אני? ממתי תות הולך עם דבש? פסט, פסט. רוצים לטבול קצת? לא, טוב. תפסו אותי, אני קופצת אליכם. יופי, איך אנחנו אמורים לפתוח עכשיו את המכסה?